מחקר ונעה. אני זוכר שדיברתי פעם אחת. מה הנושא קודם? סיגריות. סיגריות, כן. מה הסיפור? מה דעתך לגבי העניין? חוץ לזה שאנחנו יודעים שזה לא... מה דעתך לגבי כל דבר אחר? מה השאלה? לא, אבל אז דיברת איתי על הקטע הזה שזה כאהבה, שנמשכתי לו, שאתה כאילו... המשיך איתה או משהו... בפשיטות. פשיטות. אם אתה מאשן, זה אומר שאתה סובל. נכון. זה שאתה מאשן. גם. אבל למה אתה לא מאשן, אתה סובל מזה שאתה לא מאשן. נכון. יפה. עכשיו, או שתבין למה אתה סובל, או שתסבול, בין אם אתה מאשן, בין אם אתה לא מאשן. מי שמאשן, סובל מזה שהוא מאשן, אומר, למה אני לא יכול לא לאשן? ומי שלא מאשן, סובל, אומר, למה אני לא מאשן? למה אני לא יכול לאשן? שניהם סובלים. כן, אבל אז דיברתי על איזה... תקשיב, אני מסביך עוד פעם. לא משנה עכשיו את הגלגל, יש יתרונות וחסרונות. היישוב מסממלא את זה לך צורך. אבל גם בלעדיו יהיה לך חסר. לא משנה איך צורים את זה. בסוף חסר לך. אבל רק כל פעם שאתה מגיע, זה נסחב איתך או משהו כזה. מה? בדיוק משהו. זה נושא אחר. זה היה בדימוי שהבן אדם כאילו... לא, מה שהיה בדימוי זה שבן אדם חוזר בגלגול העולם במרכאות, כי הוא מת לסיגריה. Okay. וזה אמרתי לפה. מה זאת אומרת? הכוונה היא שבוא נניח לצורך העניין, בוא נניח שלאדם יש בחירה חופשית אם לחזור לפה, לא נניח. בוא נניח, עכשיו דיון תיאורטי. אתה מת, עזבת את הגוף, ועכשיו יש לך אפשרות לחזור או לא לחזור. רוב אנשים אומרים, אני אחזור לפה לחוץ על שעזבתי לחזור? אבל מה שקורה... אבל מה שקורה, שבפועל, רוב האנשים שמתו מוות קליני חזרו. למרות שכל אלה שמתו מוות קליני חזרו. כל אלה שלא מתו מוות קליני, מתו מוות לגמרי. אבל אלה שחזרו, רובם אמרו שהם רצו לחזור. הוא ראיתי טוב, ראיתי זה, ורציתי לחזור כי דאגתי לאשתי ולילדים. יש לי שליחות לבצע. בסדר? אבל היום הוא, עכשיו, בוא נניח שכבר מתת לגמרי. בוא נניח שעזבת את הגוף לגמרי. בסדר? אבל אתה עכשיו רוצה ליהנות. איך תהנה? באסוציאציה בראש מתחבר לך לדיכאון סיגריה. אבל אין לי גוף, איך אני אשן סיגריה? אז מה אתה עושה? אתה הולך ורואה אותם שמעשנים. אתה נכנס לדיכאון הזה גדול. אתה אומר, אני רוצה להרגיש את הסיגריה. אתה אומר, רגע, אבל עכשיו אני אחזור, אבל אין לי גוף, איך אני אשן? אתה אומר, מה, עכשיו אני אחזור לעולם של סיגריה? מבין? ואז אתה עובר, עכשיו זה על סיגריה, אבל כל שיגעון אחר. נכון, זה... אתה אומר, טוב, עוד סבב. אומר, אני לא אומר שעוד סבב זה רע. שלמות. אני בטוח שאני אחזור בעוד גלגול. איך אני יודע? טוב. כי כבר מתוך אלוהים הגעתי לפה. הרי פעם כאלוהים החלטתי להיות פה. אז ברור שמפה אני אחזור לציפור. אין שום רע פה. אין שום רע בזה שרע. בסדר? אני אומר אבל על העיקרון, אם אתה חושב שזה רע בזה שרע, אז תמיד שאתה תחזור בשביל הסיגריה. אבל אם אתה... כאילו, אם אתה תלוי, אתה בעצם תלוי רגשית. יש לך תלות רגשית, התודעה שלך. בן אדם נגיד שרגיל ליהנות מצפייה בסרטים, ויום אחד הוא יהיה עיוור, הוא יהיה בדיכאון, מה לא ברור בזה? בסדר? לא, מאוד ברור. זה נובע מתחושת חוסר כלשהי, נכון? כן. זאת אומרת שאם הרצון שלך הוא להפסיק לעשן... זה גם חוסר. אוקיי, אז צריך לטפל בתחושת חוסר המקורית, אם בא לידי ביטוי רק בסיגריה, בעצם מישהו אחר יתבוא באיזושהי אובססיה אחרת? אצל אחד יש לו חוסר, זה מתבטא בזה שהוא מאשן. ואצל אחד יש לו חוסר, זה מתבטא בזה שהוא לא רוצה לאשן. גם נגיד, אני רוצה לגמל מסיגה, גם זה חוסר, מה אכפת לך שאתה מאשן? לא, לא מתאים לי, לא מתאים לי. גם זה חוסר. שניהם זה חוסר. שניהם זה חוסר. גם יש אחד שרע לו מזה שהוא לא מאשן, ויש אחד שרע לו מזה שהוא מאשן. שניהם רע להם. ויש אחד שרע לו מזה שהוא לא יודע איך ליהנות מסיגה. לא משנה, כל אחד יש לו חסר, איך שהוא צורב את זה. ותמיד נהיה בחסר. נכון, אלה אם כן. תבין שהחסר הוא מושלם. זה מה שאנחנו עושים פה. מה זאת אומרת, תבין שהחסר הוא מושלם? אם תבין שהחסר, הצמצום, הזמן, המקום הם אחד, אם תבין שהצמצומים האלה הם בעצם אחד, מוחלט, אם תבין שזה מוחלט אחד, אז תחווה כל דבר כמושלם. ואז אתה, או שתאשן, או שלא תאשן, ואם תאשן, או שזה יהיה במלאות, או שזה לא יהיה במלאות, ואם לא תאשן, לא משנה כבר, זה לא משנה. זה כבר לא משנה. עם רצון, בלי רצון, טוב לך, לא כבר משנה.
כל צורה זה חסר, אם בדעות זה... כל זה חסר. כלומר, אני כל תאווה בעצם. אבל אז אתה חווה את החסר אחרת. הבנו אותי גם לסיגרת? כן.